עמותת לסובה קיבלה על עצמה לספק לנזקקים את הצרכים הבסיסיים ביותר לאדם: מזון, ביגוד, מקום לינה וחינוך. עמותת לסובה הקימה ומפעילה ברחבי הארץ 3 מעונות לדרי רחוב, 3 מסעדות לנזקקים ו19 בתי נוער לחינוך משלים של ילדים ובני נוער בסיכון. עמותת לסובה מספקת מדי יום 2,300 מנות מקריית שמונה בצפון ועד ערד בדרום. האנשים שברחוב, זה המנה היחידה שהם אוכלים ביום. תודה רבה לך. אוכל בסדר. גם בן אדם, כולם בסדר. לסובה משך אותי בגלל שאני הייתי באלכוהול לפני 20 שנה, והמקום הזה נתן לי כוח להפסיק מהשתייה. בן אדם מקבל פה מיטה, מקבל פה בגדים, מקבל פה אוכל, וכמובן יש לו שיחות עם עובדת סוציאלית שהוא הולך אליה, ומקבל עזרה וכל שאר מה שהוא צריך לפי הצרכים שלו. הגעתי לפה כאשר הסתיימו לי האמצעים הכספיים, והמקום היחידי ששמעתי עליו היה גגון שיכול לסייע לאנשים במצבי. החיים לא קלים בכלל, ויש הרבה אנשים שזה לא רק בגלל קטע התמכרות הגיעו לפה. יש אנשים שיש להם בעיות במשפחה, יש אנשים שיש כל מיני סיבוכים בחיים, ואחר כך שבן אדם נמצא במצב שפשוט אף אחד לא יכול לעזור לו בעולם. ואז אם יש מקום הזה, איפה הוא יכול להגיע, איפה הוא יכול לאכול, איפה הוא יכול לשים את הראש, איפה הוא יכול להתחזק מבחינת נפשית, פיזית, ולצאת מפה, אז אנחנו שמחים לעזור. אתה מסתכל על המקום הזה, כמה הוא אנשים טובים בעולם, עוזרים, תומכים, אהבה ללא אינטרס. אוטובוס אגד באגד נוסע 3 פעמים בשבוע על ידי מתנדבים, נהגים גמלאים של אגד. הבגדים שלנו, שלכם, שאתם בעצם לא משתמשים בהם ורוצים לזרוק אותם, זה הבגדים שבעצם ממשיכים אחר כך לאותם אנשים. כל בית נוער נפתח בו היום בארוחת צהריים, אליה מגיעים הילדים מבתי הספר. אחרי ארוחת צהריים יהיה כינוס שפותח את היום ביחד עם צוות ההדרכה. אחרי אותו כינוס תהיה פעילות לימודית, עזרה בשיעורי בית וחיזוק התחום הלימודי, פעילות שהיא פעילות ערכית שנוגעת יותר בתחומים של אהבת המולדת ושל חינוך ערכי כזה או אחר. הרבה פעמים אתה נכנס לבית נוער של קדימה ואתה רואה, אתה מרגיש איזה כיף. אתה מרגיש ממש צחוק ושמחה ומוזיקה, ובחדר אחד אתה תראה ריקודים, ובחדר אחד אתה תראה ילדים מציירים, ובמטבח בכלל מכינים משהו לאכול, וכל הילדים ככה יושבים ביחד וצוחקים על היום שהיה להם בבית ספר. מדובר במקום שרואים את הילד. יש לנו ילדים שבבתי ספר הם יכולים להיות שקופים ולא שמים אליהם לב, ובבית ההורים עסוקים בכל מיני דברים ופחות עסוקים בילדים. ואנחנו מסגרת שקודם כל לוקחת את הילד ומכילה אותו ושמה לו מטרות ודורשת ממנו להגשים אותם ולהתאמץ ולהשקיע. ההתייחסות אליהם, החום, האהבה,
זה שאנחנו תופסים אותם כשהם טובים, לא תמיד מעירים להם רק כשהם לא טובים, אלא פשוט רואים גם את הדברים הטובים שהם עושים. בבית נוער שיחקתי פעם ראשונה, שרתי פעם ראשונה, ציירתי, עשיתי תכשיטים, וזה כל מיני דברים שממש עכשיו הם מתפתחים, עכשיו אני עוסקת בהם. כשהייתי פה בתור חניכה, זה כאילו היה לי ברור ומובן מאליו שגם כשאני אגיע לגיל אני אעשה שנת שירות, כי המדריכים שלי היו שינשינים, שבעצם באו ותרמו לי ועזרו לי וחינכו אותי כנראה למי שאני היום. יש לי חברים בשכבה שלמדו איתי פה בשכונה, חצי מהם בכלא, חצי סתם ברחובות. אני לא יודעת מה היה יוצא ממני אם לא הייתי במועדונית. הם מגיעים למועדונית, מקבלים מסובה, מקבלים ארוחה חמה. הארוחה הזאת היא הארוחה, שוב, היחידה שהילד הזה מקבל. ואחרי זה בעזרת מתנדבים, מתנדבות, הילד נשאר, הוא שבע, נשאר ועוזרים לו לעשות שיעורים. עמותת לסובה פועלת בעזרת מאות רבות של תורמים ואלפי מתנדבים מתמידים אשר עימנו בפעילות השוטפת. אתם מוזמנים להצטרף אלינו.